כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. ורגס לוקח עכשיו, לא נכנס. רובסואן, אזור חיוג, 3-2. עשה את זה מרשים מול קדים אלן, בוא נלך מהלך אחורה, הנה רובסואן מקבל את הכדור, דיברת על מגע, אף אחד לא רוצה לייצר איתו את המגע. עוד ריבון התקפה אחד. רובסואן יש יתרון פיזי מטורף על אופק אביטל, ותראה מה הוא עושה עם זה. אבל בשנה שעברה זו עבירה בלתי ספורטיבית, ברור. איזו חסימה של וורקמן. קיל פטריק עם שלשה, שבנוער הוא לא היה חופשי ככה. מאוד מאוד בנוח על הפרקט. קיל פטריק כמעט אותה בלטה, בדיוק אותה תוצאה. ועכשיו, שמגיע בהתקפת המעבר, הנה החסימה, לא מגע מלא, אבל מספיק. כדי לייצר את השלושה הזאת של קיל פטריק. וקוראים לו שון קיל פטריק, הוא לא רואה כרגע אף אחד בעיניים. זה משאיר את רובסואן פנוי לשלושה בירושלים, מתחילה לסדר גם את הסטטיסטיקה הזאת. חסין מבקש להגביר את קצב המשחק, אומר יותר מבטים בהתקפה. מודה לך, ועכשיו רובסואן מזהה את הבעת, וכשהרובסואן מזהה את הבעת, רחמים עליה. הופכת פיגור של 17 ליתרון, אדמס בקלות לטבעת, והמגמה נמשכת, לזכות ירושלים יאמר. אדמס עם טלסקופ לא ראה את הכדור גם בהתקפה הזאת, אבל אדם אריאל לא צריך טלסקופ. סגב לאובסואן, שמקרב את הקבוצה שלו מאוד לניצח של שניים. אובסואן וקודם לכן אדם אריאל. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.